חברים, מרק אהרון פה, וידאו קצר על בנלס ברוקר ועל שינויים שמתרחשים וההתקדמות שלי. אתם מסתכלים עכשיו על העמוד הראשון. החברה הגיעה ל$100 מיליון ששולמו לאפיליאט שלהם, לפרטנרים שלהם, לשותפים שלהם. והנה יש פה אנשים שקיבלו את הפרס, כן? אני לצערי לא, כי אני חשבתי שרק עד סוף החודש ייקח להם להגיע, אבל מסתבר שזה לקח אפילו פחות משבועיים. אבל לא משנה. אני רוצה להראות לכם איך מתקדם את העסק שלי בזמן הזה. הנה, זה ה-e-wallet שלי, אתם רואים שהיום יש לי $219 שאני יכול להוציא אותם מפה, או לשלם על זה, לקנות עוד פאנלים, לקנות עוד טראפיק. עד היום כבר הרווחתי 3,382. אני בעסק הזה פחות מ3 חודשים, הנה ב-21 למאי יהיה 3 חודשים. והרווח הפוטנציאלי שלי זה $5,100. Okay. אז יש לי עוד פאנלים שאני לא הפעלתי אותם. למשל יש לי, לפי מה שידוע לי, פאנלים סגולים. אתם רואים, יש לי פה 1, 2, 3, 4, 5 פאנלים שמחכים שאני אפעיל אותם. אבל אין לי פה טראפיק. אם אתם מסתכלים על פה, אז אני צריך לקנות עוד טראפיק כדי להפעיל אותם. אם אני אקח פאנלים כחולים, גם שם, אם אני לא טועה, יש לי משהו שהוא לא הופעל. בואו נראה. כן, יש לי פאנל אחד שגם מחכה לטראפיק. אז או שאני קונה טראפיק, או שייכנסו, או שהשותפים שלי, או ייכנסו אנשים חדשים, או שהאנשים שנמצאים בקבוצה שלי יכולים לרכוש, ואז אני אקבל מזה טראפיק. יש לי פאנל אחד, ירוקה, כבר הגעתי לזה. את הפאנל הזה היא כבר עובדת, כן? אני רכשתי אותה מהרווחים שהיו לי פה. אז זאת אומרת, הכל, אחרי שההשקעה הראשונית שלי הייתה $500, לאחר מכן כבר לא השקעתי את הכסף שלי, כל הזמן התקדמתי עם הכסף שהיו פה. אז אני חושב שמ$500 להגיע ל$5,000 תוך פחות מ3 חודשים, זה מצוין. זה מצוין. הנה זה מה שקורה, והעסק מתקדם כל הזמן. פה, אם אני רוצה, אני יכול לרכוש עוד מה שאני רוצה, כן? יש לי פה קמפיינים שרצים גם, 3 קמפיינים, יש לי גם הרבה טראפיק שאני יכול להשתמש איתו. כן, אם אתם תסתכלו עכשיו על impression bank שלי, יש לי פה 177,000 עוד הופעות שאני יכול להפעיל אותם, ועם הקמפיינים שאני בוחר לעשות אותם. אוקיי, גם הקבוצה שלי גודלת. אתם רואים, יש לי כבר בקבוצה די הרבה אנשים. חלק מהם עדיין לא נכנסו, חלק מהם כבר נכנסו והתחילו לעבוד. יש פה מישהו ממונאקו, מג'ורג'יה. מונאקו. טוב מאוד. אוקיי, חברים, אז זה התוצאות שלי תוך זמן קצר. אני מקווה שאתם גם מתלהבים או תתלהבו מהעסק הזה כמו שאני מתלהב. כי אני חושב שזה פשוט מכונת כסף, כן? אז כל היום יש פה כסף. זה גודל. זהו, שיהיה לכם בהצלחה. עד לפעם הבאה. להתראות.